אותו אור, אוקיי? אבל הוא מתגלה לכל אחד לפי התבנית שלו. האור הוא אותו אור, אין שינוי באור, אין שינוי, האור לא משתנה. אוקיי? לפעמים אנשים אומרים, הבורא מעניש אותי, הבורא מתגלה ככה, למה עושה את זה ככה, אני לא פייר, למה עשיתי זה, מה נגד, לא אומר שום דבר, הכל בסדר, כאילו האור לא משתנה בכלל, אתה משתנה, אוקיי? הכלי משתנה, אוקיי? כל אחד מאיתנו נקראת תבנית, אוקיי? כל אחד התבנית שלה, ולפי התבנית שלה, לפי הכלי שיש לה, אנחנו משיגים את האור, כל אחד בהשגה שלו. בכל שיעור, כל אחד משיגה את השיעור אחרת, לפי הכלים שלה. אוקיי, הייתה מילה הייתה יותר מדברת אליה. אוקיי, וכזה כל חשוב באמת להיות כשבשיעורי תורה ודברים רוחניים ועמוקים, חשוב להיות נוכח בשיעור. אתה לא נוכח, חשוב להיות נוכח בשיעור. כן, כי אחר כך לא תקבלי את זה ממישהו אחר. תגידי, אבל מה, בגילים שלך תגיד גם, כן, או שהיא רצתה לקבל, אוקיי, אבל את תקבלי את זה אחרת, אוקיי? כי אנחנו עושים הרבה האנשה לבורא, הרבה האנשה, הרבה טוב אמיתי, אנחנו עם הפרשנות שלנו, עם ההבנה המעוותת שלנו, שאנחנו חושבים שאנחנו הבנו המון, אם אנחנו מגיעים למקום שאנחנו מגיעים לקטרג, אנחנו לא הבנו כלום. כי הבורא טוב אמיתי. לבוא ולהאשים מישהו אחר, זה